טוב, אז שלום לכולם, אני שמחה להיות פה. האמת שזו השנה השנייה שלי כאן, אני גם בוגרת של הקורס של שון לפני שנתיים או שלוש, משהו כזה, אני כבר לא זוכרת. שלוש. הנושא הזה של שילוב של נקודות מאסטר דונג זה משהו שאני עושה בשנים האחרונות, ומי שלא מכיר אותי מתעסקת המון עם נשים, עם רפואת נשים בכל המגוון של העניינים, והיום אני אתמקד באיזשהו קייס שהוא עדיין מתרחש והפציינטית עדיין מגיעה, אבל הגענו לאיזשהו מצב של הסדרת מחזור. אני אדבר היום על שחלות פוליציסטיות. זה איזשהו נושא שהוא מאוד קליני, רואים אותו המון בקליניקה בשנים האחרונות. לא רק בהקשר של להיכנס להיריון, היום הרבה פציינטיות עוזבות את הגלולות ומנסות באמת לטפל בעצמן ולא רק להשתמש בגלולות להבאת מחזור. רואים איזושהי נהירה של נשים צעירות, בלי קשר לתכנון הריון. ומי שמכיר שחלה פוליציסטית, זה יכול להיות מקרה שמלווה את הבחורה הזאת מגיל העשרה. כבר בגיל העשרה, או שהן מקבלות מחזור מאוחר מדי, או שהן מקבלות אבל אף פעם הוא לא היה סדיר, ושנים הן על גלולות. טיפול בשחלה פוליציסטית, אז יש קריטריונים מערביים מאוד ברורים, זאת אומרת שיש שלושה קריטריונים שהם קשורים להבחנה. הקריטריון הראשון זה קריטריון של באמת מבנה של שחלה פוליציסטית, שיכולה להיות עם הרבה הרבה סקיקים, אבל זה לא מחייב. קריטריון נוסף שיכול להיות זה מה שנקרא אוליגומנוריאה. זאת אומרת שמחזור שהוא מגיע אחת לכמה זמן, בוא נגיד אחת לכמה חודשים, או בכלל אמנוריאה, שאיננו, לא מגיע בכלל. והקריטריון השלישי זה מצבים של אנדרוגנים מאוד מאוד גבוהים, או סימנים של אנדרוגנים, לאו דווקא בדם, אלא נניח אקנה, סימנים גבריים של סיעור יתר, אקנה. עכשיו אנחנו מדברים גם על בנושא של סיעור, אז לאו דווקא רק סיעור, גם לפעמים דלדול שיער, כמו שנקרא התקרחות אצל הגברים, זה גם איזשהו עניין כזה שאפשר לראות אצל נשים דלדול של שיער. אבל לרוב אנחנו נראה, או לפחות נשאל, כי חלק מהפתרון הוא גם קוסמטי, אז לא תמיד שמים לב לזה. אבל זה איזשהו נושא שצריך לשאול. צריך שיהיו שניים מתוך שלושת הקריטריונים שאמרתי, אוקיי? או שהמבנה של השחלה הוא כזה, או שיש אוליגו אמנוריאה, או אנדרוגנים, סימנים אנדרוגנים. זאת אומרת שאישה לא חייב שיהיה לה רק את התמונה של השחלה הפוליציסטית כדי לאבחן לשחלה. היא יכולה להיות או עם אמנוריאה, אוליגו, וקצת סימנים הורמונליים של אנדרוגנים. אז זה חשוב לכם, כי אתם לפעמים נתקלים, ואז היא אומרת, אני כן פוליציסטית, הרופא אמר לי שאני לא פוליציסטית, אז אני אומרת לה, אוקיי, אבל יש לך שניים מתוך שלוש, סביר להניח שאולי את כן, למרות שאין את התמונה הזאת באולטרסאונד. אז זה מבחינה מערבית הנושא עצמו. מבחינה סינית, אנחנו הרבה פעמים נדבר גם מבחינה טיפולית על מצבים של יחסים של אדמה וכליות. הרבה פעמים אנחנו, מה שעובד בקליניקה זה עבודה שבעצם מתחזקת את האדמה על מנת בעצם להעשיר או לחזק את הכליות. הבסיס הזה בעצם, אם הוא לא קיים, אם הפוסט והפרה לא מדברים אחד עם השני ולא יציבים, בסופו של דבר יכול להביא למצב של חולשה של צ'ונג ורן, ואז לאיזושהי אי סדירות של מחזור שיכולה גם להפריע לפריון. התיאוריה הזאת מושתתת על המון המון קריאה של הספרות, ואני אביא פה רק איזשהו קטע קטן מתוך ה-P. ויילון, שמסביר את היחסים של
פוסט ופרה-הבן. אוריג'ינל צ'י, כלומר היואן צ'י, is always abundant as long as it, as it is enriched and nourished by the spleen and the stomach צ'י. אוקיי? זה הקשר לחזק את הכליות הרבה פעמים הוא דרך האדמה, דרך התחול והקיבה. גם אם אני מדברת עכשיו על מאסטר דונג, תשימו לב שהנקודות שלו להשערה של כליות, תמיכה של כליות, הם על הספלין. וזה מאוד מתחבר לנו פה בנושא הזה של הקורס הזה, כל ה-88, נכון? כל הליין הזה, דאומה 8801. שמירה של הפה. גם האחיות. גם האחיות, כן, עוד לא אמרתי, אבל אני מדברת נניח על ה... 8801, כל נושא של הפלות, נכון? הוא מדבר על זה, של הפלות ושמירה של הריון, ההזנה של צ'י, סקרת, כל הדברים האלה זה דרך הפרה-אבן to nourish פוסט, הפוך, דרך הפוסט-אבן to nourish פרה-אבן. גם האחיות שאני אדבר עליהן היום, גם אין על התחול. גם אם ניקח את שלושת הקיסרים כנקודות שהן מז'וריות, זה מאוד מתחבר לנו למאסטר דונג בהקשר הזה. וזה יפה. וזה בכלל מהפי ויילון, כן? אין איזשהו קשר ישיר. משפט הבא אחר, if the stomach is weak and food intake is doubled, then not only will the spleen and stomach be damaged, but the original chi cannot be replenished. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את המשפט הזה ומסתכלים על אישה פוליציסטית קלאסית, על כל הדיבור הזה של השמנה, נכון? הרבה פעמים מדברים על אישה פוליציסטית כי אישה שיש לה עודף משקל, by the way, זה לא נכון היום. אז אני אומרת לכם שזה לא נכון היום, אבל הטייפקאסט שנהגו להגיד הרבה פעמים, אז זה החולשה של האדמה שלה, ואז נניח יש איזה סוג של השמנת יתר, בגלל הנושא הזה של תאי אינדפישנסי, וזה כמובן יכול להשפיע על היואנצ'י ועל מחזור ועל אין ספור מחלות אחרות, אוקיי? היום חשוב לי להגיד שאישה פוליציסטית שהיא מגיעה, היא לאו דווקא בטייפקאסט הזה של ה... היום אני פחות רואה אותן, אני דווקא יותר רואה את הלין, את הרזות האלה, שאומרים, אבל אין לה עודף משקל ואיפה פה הבעיה? אז הבעיה בכלל בפוליציסטיות היא לא קשורה לחיצוניות שבסינדרום, אלא לפנימיות, לבעיה המטאבולית, שגם לשמנות וגם לרזות בסופו של דבר יש בעיה מטאבולית של אינסולין רזיסטנס, אוקיי? יש איזושהי בעיה של תנגודת לאינסולין שמשפיעה, לא, אני לא אכנס כרגע מה לפיזיולוגיה, אבל משפיעה בסופו של דבר על התפקוד השחלתי. זאת אומרת שהטיפול בשחלות פוליציסטיות מחייב גם הנחיה של תזונה. אוקיי? על מנת להסדיר בעצם את נושא הסוכר. לא תמצאו אצלהם דווקא מצב של גלוקוז גבוה, או את כל הנושא הזה של הגלוקוז HbA1c גבוה, ממש לא, אוקיי? זה לא מחייב. אבל גם תזכרו שגם נשים שהן נשים רזות, כנראה שהבייסליין שלהם זה גם רזיסטנס לאינסולין. אני יודעת, מציגה לכם איזשהו מקרה, אישה, בחורה, צעירה, בת 26, שהמחזור שלה בעצם לא היה סדיר. מתי? בשנתיים האחרונות, הווסת לא סדיר, שזה התחיל במהלך טיול, היא מדברת על טיול בהודו, שהיא נכנסה שם לאיזשהו סוג של כל ה... היא הייתה שם בשוק קצת, היא נכנסה יותר מדי לעומק בקטע של כל ה... אני לא טובה בזה, באשרמים למיניהם וזה, זה לא אני. ואז, כבר אז היא לא קיבלה כל המחזור במהלך הטיול הזה, 3 חודשים לא קיבלה בהודו, וחזרה אחרי זה, כל 4 חודשים הייתה מקבלת מחזור, לפעמים היא אומרת, גם זה לא היה מגיע. המנח שלה בסדר, בגיל 13 זה תקין, 4 ימי דימום וכאבים ביום הראשון, זה בסדר גמור.
נפיחות, יש לה נפיחות בבטן ופצעים. אצלה, שאלתי אותה אם היא הוגדרה כשחלה פוליציסטית, היא אמרה שכן, לאו דווקא השחלה עצמה פוליציסטית, אלא הנושא הזה של האוליגו, כמו שאמרתי, והחצ'קונים, זה מספיק לי, בשביל לבוא ולהגיד, אה? אוליגו, אוליגו זה שהיא לא מקבלת בזמן, לוקח לה הרבה זמן לקבל. בסדר? אקנה. אקנה זה סימנים של אנדרוגני. שאין לה. כן. אז זה מספיק, אוקיי? מבחינת פרופיל, הפרופיל שהיא עשתה הוא פרופיל יחסית תקין, אבל אני תמיד שמה לב פה לרמות האלה. מי שיודע, אסטרדיול צריך להיות קטן מ-200 בפרופיל ההורמונלי, ואז מסתכלים, ה-FSH גם בסדר. אבל באופן כללי זה low. יש פה, הערכים האלה הם קצת נמוכים. זאת אומרת שיש איזשהו עניין שחלתי שהוא קצת ב-low, לא עובד הרבה, אבל נעזוב את זה כרגע, לא, זה לא האישו. מספרת על העיכול, כאבי בטן, הבטן נפוחה, אפילו בדקה הליקובקטר מרוב שזה העסיק אותה, אין לה. היצירות הן לסירוגין יום כן יום לא, מרקם יבש, לפעמים במאמץ, יש לה גזים וכולי. יש אישו עם העיכול. שוקלת 60, אבל דבר ראשון, הייתי 54, ועכשיו בשנים האחרונות אני מרגישה יותר בלוטד, יותר נפוחה, מרגישה תחושה של כבדות, והיא, המקצוע שלה, היא מאמנת כושר, היא כל היום עושה פעילות, והיא אומרת, למרות שאני עושה פעילות, אני עדיין מרגישה שאני מעלה בהיקפים ולאו דווקא יורדת. אין איזושהי קורולציה למאמץ שהיא מבצעת במהלך השבוע. הדופק שלה, דופק דק וחלש, לשון. לשון שלה, מה שמעבר למה שכתוב פה, מה שהיה בולט ליין זה החיפוי הלבן העבה. אני לא יודעת אם רואים כאן. אבל זה מרקם כזה קצת דביק, לבנוון, עבה, בעיקר במרכז. ואם תשימו לב, הצדדים שלה טיפה קצת יותר אדומים מהמרכז. אז מבחינתי, גם בגלל הנושא הזה של האדמומיות בצדדים, גם בגלל האקנה שהיה על הערוץ של הקיבה כאן במצח, והאתיולוגיה עצמה, שמבחינתי פוליציסטית, כל פוליציסטית, יש לה spleen kidney deficiency כבייסליין, ואז זה מתלבש כל מיני דברים אחרים, אז אצלה התלבש החום הזה בכבד ובסטומק, וכמובן לחוט. זו הייתה ההבחנה. כמובן, כל שבוע מפגש, אני לא יכולה פה להתחיל לפזר את כל המפגשים, אבל אני מדברת על עקרונות דיקור על פי פתולוגיה. אחד השילובים החשובים, הקליניים, שאני מצאתי בשנים האחרונות לספלין קידני דפישנסי, זה GMA. GMA זה האחיות, אוקיי? ה-Free Sisters. הנקודות האלה, אני לרוב משתמשת בהן כמעט כל שבוע בטיפול, ואז מלבישה עליהן קונסטלציות לפי מה שהיא מתלוננת באותו שבוע. GMA הרבה פעמים, אם אני עושה GMA, אני אחשוב גם כן בקונספט על שיה סנג חואנג, שזה הקיסרים. אני יכולה לעשות בילטרל GMA עם one side קיסרים, ואז בצד השני לדוגמה פוקה, שזה 11-20. כן, אני לא טובה מספרים, אני מילים הסיניות יותר. אז הרבה פעמים הקרוס הזה של הקיסרים עם פוקה ואז GMA, מבחינתי זה איזשהו בסיס, אני רואה את פוקה כטאיין אספקט. מתי אני בוחרת בפוקה, מתי בחואנצ'או. הרבה פעמים חואנצ'או הולך יותר לכיוון ליבר אישיו. זה הקן? חואנצ'או זה הקן? כן. חצרפסיס. כן. אז חואנצ'או הולך יותר לכיוון ליבר אישוז, ופוקה, שזה 11-24, הולך לכיוון ספלין טאיין. אז הרבה פעמים אני אעשה קרוס, אם אני עושה נניח את הקיסרים, אני אעשה פוקה בצד השני. אז גם המיקום שלהם גם הוא לפי זה, נכון. עכשיו, אלה GMA,
בגלל שזה כאילו הולך לקידני ספלין, מן הסתם, אני הרבה פעמים אבחר סיבי תחתון. סיבי תחתון, נקודות סיבי תחתון, יכול להיות כמו CV4, CV6, לעורר את השחלות, אני אוהבת את קידני 13, ואז כבר יש לנו איזושהי קומבינציה כזאת שהולכת על פוסט פרה-הבן אישוז, אוקיי? אז זה שילובים שאפשר לחשוב עליהם באספקט של טיפול של הליבה, אוקיי? בקור, בליבה של הבעיה בפוליציסטיות. הפציינטית גם התלוננה על בעיות של בעיית תאין, אוקיי? גם כן אנחנו רואים פה את הנושא הזה של הגז עם כאבי בטן והחיפוי המאוד מאוד עבה, עניין של לשון הזאתי. אז השינוע של נוזלים, אז כמו שדיברתי על פוקר, מבחינת תאין הרבה פעמים זו קומבינציה שאני אוהבת לתת. העבודה דרך ספלין 9, קידני 7 ו-CV12 מבחינתי עובד על התאין על התחול. כמובן שאפשר לדבר הזה גם לצרף דברים אחרים גם דרך דונג, אז הרבה פעמים יכול להיות ג'מי בתוספת לזה, יכול להיות שלושת הקיסרים בתוספת לזה. אני חושבת שהנושא הבא זה הסטגנציה. הלשון, גם הלשון וגם הנושא הזה של הפצעים מעידים על איזשהו חום מסוים אצל הגברת הזו. ולכן בחלק מהמקרים, לדוגמה לקראת וסת, או שהיא מרגישה קצת עצבנית, גודש בשד היה מופיע לה לקראת וסת, אז קודם כל כשזה מופיע, אז אמרתי יופי, זה אומר שאנחנו כאילו לקראת מחזור, כי אני מזכירה לכם 4 חודשים פה היא מקבלת וסת, כן? אז ראינו יותר פצעים, ראינו קצת גודש בשד, משהו שחשוב לדבר איתן זה על הפרשות וגינליות. איך אני יודעת שאישה הולכת לקבל מחזור? אני מחפשת את השקוף הזה. סליחה מכל הגברים פה, אבל אנחנו מחפשים את הסטיקינס הלבן הזה סלש שקוף. זה אומר שהיא סביב ביוץ. אני מצפה ששבועיים אחרי זה יהיה פה מחזור. אוקיי? שיהיה וסת. ואז לפני המחזור היא הייתה מתלוננת על פצעים, על הגודש בשד, אז הייתי עושה דברים שקשורים כמו שאו יאנג, לפתוח יאנגווי, שזה טריפל 5 גולד בלאדר 41, ואז בצד הזה של 41 אני הייתי עובדת גם עם ה-3 weights, אוקיי? שלושת המשקלים, אני כבר שמה אותם ביחד, מבחינתי זה איזשהו קונספט ששומר על עצמו. מה ששון דיבר גם על הנושא הזה של large intestine ובהקשר לא של גב אלא בעיות רגשיות, אני עושה את זה מלא. אני עושה את מה שנקרא 66.03 פלוס 04 כדאומה, ואז עושה לינגוד הבאי לא בהקשר של כאב גב, אלא בהקשר של PMS לדוגמה. מסטגנציה צ'י. כן, מסטגנציה צ'י, אוקיי? אז זה יכול להיות לינגוד הבאי ביחד, או יכול להיות דאבאי בלבד, כי זה עובד לי יותר על ה-lower GR מבחינתי. הפוך, לינגו עובד על ה-lower GR, דאבאי עובד יותר על הראש. אז זה תלוי כאילו מה התלונה של אותה גברת ב-PMS, אם זה כאבי ראש או בעיות שקשורות לכאבי מחזור. בנוסף לזה... למה אתם 70? זה שלושת המשקלים בגלל מה... שלושת המשקלים מבחינתי עובדים כ-TCM על לחות. והלחות זה הלשון שלה, אז בהחלט בגלל זה. וגם הרבה פעמים אני אעבוד איתם בהקשר של שד, PMS. אז אלה הם הדברים, ותיירויד אישו, בנות שיש לי של איזון תיירויד, עובדתי עם שלושת המשקלים המון. בהקשר של יאנג ווי, שאו יאנג, לא משנה איך תקראי לזה. ומה זה? שזה חואן שאו. כן. חואן שאו באופן כללי אני רואה אותו כליבר, ליבר, חצוצרה, בעיות של חצוצרה מודלקת, אז חואן שאו מבחינתי רלוונטית, כן. צמחים, הפוליציסטית חייב מבחינתי צמחים, זה משהו שאני הרבה משתמשת בו,
לאחרונה עובדת הרבה על נושא של סירופים, כי אני מוצאת את זה יעיל. תדעו לכם שצמחים שעוברים סינרגיה של בישול, הפוטנציה שלהם הרבה יותר גבוה מאשר אבקה של גרנולות שמחברים אותה ביחד ולא עברו בישול. זה כימיה, אין מה לעשות. אז אמרתי שאני אעשה להם סירופ, ובאמת לא הייתה בעיה של לקיחה, היא שותה את זה בלי בעיות. לא טינקטורה, סירופ, בישול. טריפוליום, כן. הבסיס של הפורמולה על בסיס שיאו צ'אי חוטנג, אני לא נכנסת עכשיו לצמחים, אבל זה מה שנתתי לה, אוקיי? להפתעתי הגיבה ממש יפה ומהר. ישלחו לכם את זה, אוקיי? את הכל ישלחו. ההפתעה הייתה שבאמת חודש אחרי טיפול, 40 יום, אני מזכירה לכם, 4 חודשים לא קיבלה. קיבלה מחזור. הייתי בהלם. כי מי שמכיר פוליציסטיה זה לא עובד ככה. בדרך כלל לוקח הרבה יותר זמן. זה דבר אחד. וברגע שיש מחזור, אף אחד לא מבטיח את המחזור השני. כאילו אנחנו יכולים לעכשיו אותו 4 חודשים. אולי זה היה סתם מקרי. הגיע ל-4 חודשים והגיע, זה לא אני, זה הגוף שלה. אז לא, אז 25 יום אחרי זה היא קיבלה מחזור. ואז הגיעה הטראומה. הטראומה הייתה, כאילו, מה עכשיו? 21 יום עכשיו? אז אולי בפעם הבאה זה יהיה גם 18 ו-14 ואני אתחיל... אבל היא... לא, זה הסתדר. היא הגיעה אחרי 21 יום. אני הייתי קצת בשוק והתחלתי, אמרתי, אולי משהו לא בסדר בצמחים, אבל זה הגיע אחרי... שבאותה תקופה רגיש החום פנימי, פצעים, רגישות בשד, תחושה, היה חום, היה איזשהו חום במערכת, לא ברור, ויכול להיות שזה גם עשה איזשהו וסט. בעקבות כל התלונה הזאת, היא הייתה עצבנית ואג'י, אז עשיתי לה את מה שאמרתי לכם, את ה-660304, שזה כמו ליבר 2-3 כזה, ועבדתי לה קצת, אני אוהבת את ליבר 13 עם CV12, זה קומבינציה שאני עושה לפתוח חזה ושתנשום טוב יותר. וגם שיניתי את ההרכב, גם היציאות וכולי, בפצעים בלשון, הוספתי דחוואנג, כי גם ככה היציאות שלה לסירוגים, וזה סידר לה את הכל. לא היה לה יותר כאב בטן, לא היה לה היציאות שלה סבבה לגמרי. ופחדתי כאילו מבחינת שעוד הפעם יהיה 21 יום, אבל לא. אוקיי? היה, קודם כל הלשון, חבל של הורים, אפשר לסגור תור. הלשון אין לה... את הווילון? חיפוי ירד לגמרי. החיפוי, אני לא יודעת, לא רואים טוב, אבל החיפוי ירד, אוקיי? והמחזור הגיע אחרי 27 ימים, אני לא יודעת מה היה, איזשהו 21 זה לא אמור להיות, אבל... ואנחנו עכשיו בתקופה הזאת, אז בינתיים הכל סדיר והולך טוב, אבל מה שחשוב להגיד זה צריך להיות פה התמדה גם של הפציינטית מבחינת ההנחיה של התזונה, הצמחים שהיא לוקחת, וזה שהיא מגיעה לפה כל שבוע לדיקור, זה סבבה. אז זהו, זה היה המקרה. תהנו. תודה רבה.